ערב טוב לכם, אנחנו ביציע העיתונות, תוכנית מספר 36. איתנו היום נמצאים ברקוביץ', שליימה וקופמן. אנחנו מתחילים עם העצבים. ברקוביץ', העצבים שלך? העצבים שלי היום זה על שקט שני. ילדה, שוב פעם הוא מתחיל. ילדה, כן, ילדה. מה, ילד? חברים. לא מספיק אתה שיכול ליפול אחי, על מה אתה מדבר? לא מספיק ששבוע שעבר אמרת שגיא אייזנברג הוא ילד, עכשיו אתה אומר ששקט שאני ילדה? יש גבול לכל תעלול. היא חצופה, אין, זה לא יעבוד ככה. כל יום, כל היום. אבל מה הקשר גל אייזנברג? מה הקשר? למה, אוהד שפירא קשור? לא, הוא צודק. 25 שעות ביממה היא באה ומציקה. אני לא יודע, למה פירק את החבורה? באוטובוס, לא יודע. תודה ברקוביץ', עכשיו נעבור לעצבים הבאים. שליימה, שלך. אז ככה, קבוצת ג'ורדן. קבוצת ירדן זה דבר בלתי נסבל בכדורסל. יש רק דבר אחד פה בירדן, וזה ירושלים. אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני מסכים איתך, קבוצת ירדן בלתי נסבלים, יש שם בן אדם שמן כל כך. אומרים לקבוצה שיש ילדים, שאני ספרתי הרי כל הסמרטוטיה הזאת! על מה אתה מדבר שליימה? אתה ראית אותו תגיד לי. טוב. הנושא המרכזי שלנו זה עניין הנדל"ן, ואילם בראשו. חברים, רגע. שליימה, תודה. נעבור לעצבים הבאים. קופמן, תורך. קודם כל, ברצוני להגיד, אז תגיד. אני חוזר ואומר, בעיה הראשית שלנו במוסד זה אילם בר-לב. אילם בר-לב הנדל"ן. אני עולה לפתיחת מועדון, אני רוצה שאני מגיע, אתה רק יורד. שליימה, עזוב את היד! הדבר היחיד שעולה פה זה אני אחרי שאני יורד לאמא שלך. אני לא יכול לדבר. תקשיב, אני עולה למועדון, אני רוצה שהמועדון עדיין יהיה שם כשאני מגיע. שלא יהיה כתוב לי איזה ודקשטיין או משהו. לא יהיה כתוב בקפשטיין, אתה יודע, אילם בר-לב גם כן. מה אתם אומרים על יושב הראש רועי קורן? אין מה להגיד. שיתעסק ביין ולא בחינוך. שיתעסק איך קוראים לזה? שריון שלו. גם כן, שריון. לא הספיק לדאוג לספונסרים לתמר שושני, מה הוא עשה, אה? מה הוא עשה? תמר שושני פה מנסה לזכות בווימבלדון וכל מה שהוא נותן לזה ככה. מה אתם חושבים על הסיכויים שלה השנה? השנה גם כן, 60, אולי שנה. חייבת ספונסר. חבר'ה, לספונסר אנא הקישו את המספר הבא. 05 8 3 עידן? גיי. אוקיי, סבבה. נעבור, לצורך האייטם הבא הבאנו לפה שני אוהדים ותיקים של מכבי והפועל תל אביב לקראת הדרבי. ככה אורח. אתה מוזמן להיכנס. שלום, הבאתי גם מתנות, תן לך, תנגב את התחת, תן לך, על אוטו שצרפתי, תן לך מזדם בתחת ותנח. כן, בן גמר. מה יש? מה אתה חושב על הדרבי? הכל חרא. אמא שלך זונה. תגיד מה אתה אומר על הזיפת שחורצנית, זה יש לך בכלל מה להגיד, אתה אתה אומרת שהוא עזר, לא צריך שחורים במדינה הזאת. עידן צא אולפן! מה אתה אומר על מבצע עמוד ענן? טוב מאוד, כל הערים צריך להרוג! ואת עידן! עוף מפה עידן! כל הקבוצה היחידים. מכבי לא יכולים לנצח! הם כן! עד פה תוכנית מספר 36 של יציע העיתונות. 37. ערב טוב. טוב.